בוקר טוב לכולם, כרגיל מי שיכול להיות בפנים גלויות, אשמח ממש. אז אנחנו פרשת בלק, העמק דבר, הנציב מוולוז'ין, יצאנו לדרך. ועתה, לך נא ארא לי. לא שומעים? שומעים אותי או לא שומעים? שומעים? הכל בסדר. אוקיי, כי מישהי כתבה בצ'אט שלא שומעים. בסדר? אוקיי, ואתה לך נא ארא לי את העם הזה, כי ידעתי את אשר תברך מבורך ואת אשר תאור יואר. באשר מנהגו היה גם לברך ולקבל שכרו מושלם, אבל באמת לא היה בכוחו לברך, אלא ידע על ידי כישוף וחוכמת הצטגנינות מי שמזלו יפה וברכו הוא מקבל שכרו. אבל בלק ידע היטב זה העניין, ואמר כי יודע הוא את אשר תברך הרי הוא מבורך מכבר, אך ואשר תאור יואר, אינו הרעה פועלת באמת להכיל כללה, אפילו על מי שאינו מקולל מקודם. על כן הוא מבקש שיקלל את העם, ולא שיברך את מואב, שיהיו ניצלים, ניצולים מרעת ישראל. טוב, אז כן, הנציב שם לב, להבדל, את אשר תברך בעתיד מבורך, בהווה. את אשר תאור בעתיד יואר בעתיד. אז ההבחנה הזאת, אומר הנציב, זו ההבנה של בלק מי הוא באמת בלעם ומה היכולות שלו והכוחות שלו. כי אם היית שואל אדם באותה תקופה מי הוא בלעם, הוא היה אומר לך שזה סוג של מקובל אלוקי כזה. שהוא יש לו כוחות רוחניים, הוא מברך, הוא מקלל, אבל זה לא נכון. הוא אין לו כוח לגלות ברכה. כתוב, טוב עין הוא יבורך, וחז"ל אומרים, טוב עין הוא יברך. רק כדי להיות אדם שמשפיע ברכה, אתה צריך להיות בעצמך איש של ברכה, של עין טובה, של דברים טובים. את זה אין לבלעם, אין לו את הכישרון הזה. ובכל זאת הוא מברך, ובכל זאת זה עובד הברכות שלו. תשובה, יש לו יכולת לזהות מי ממילא מבורך. ולכן הוא יכול לברך את מי שמבורך, ממש כמו שהוא יעשה לעם ישראל. כל מה שהוא יגיד לנו, מה טוב הוא עליך יעקב, כל הברכות האלה, זה לא שהוא השפיע עלינו איזשהו דבר, זה שהוא זיהה במה אנחנו מבורכים גם ככה. אבל להשפיע רוע הוא יכול. רעין הוא יקלל, כן, יהיה הפך הדבר הראשון. ולכן זה כוח שיש לו. ואת זה מזהה בלעם על הדרך, ובלק על הדרך מסביר לנו הנציב, אנחנו יכולים להבין למה בלק לא מבקש מבלעם לברך את מואב. כי הוא מבין שזה חסר משמעות. אין לו יכולת להשפיע, לחדש טוב. יש לו יכולת לפעול רע. ולכן רק את זה. בסדר, מזכיר לי את מה שסיפרתי לכם פעם, שמסופר על רב אריה לוין, שלפני המלחמה עם מצרים, כן, עם נאצר, אז בא אליו משלחת וביקשו שהוא יקלל את נאצר. אז הוא אמר שלקלל הוא לא יודע, הוא יודע רק לברך. אז הוא מברך את נאצר, שיזכה ויראה בגאולתם של ישראל. זה ההפך הגמור מבלעם, כן? רב אריה לוין לא יודע לקלל. העברתי איזה פעם שיעור במכון מאיר, ואמרתי את הדבר הזה. הזכרתי את זה גם בהקשר של רבי חנניה בן תרדיון, אבא של ברוריה, כתוב עליו שמימיו לא עלתה קללת אדם על שפתיו.
הוא אף פעם לא קילל עכשיו, הוא אף פעם לא קילל, היו לו את כל הסיבות לקלל, הוא חי בתקופת הרומאים, גזירות נגד לימוד תורה, הוא עצמו הוצא להורג בסופו של דבר, ובכל זאת רבי חנניה בן תרדיון לא מקלל. מה זה אומר? זה לא אומר שאין את מי לקלל, זה אומר שהכוח הזה של לפעול רע, של לקלל, הוא לא חלק מהזירה שלו. אותו דבר מסופר על הבבא סאלי, שהוא הגיע, הוא הגיע מהלימודים, מהגן, נדמה לי שמסופר על הגן, שהוא הגיע מהגן, והוא מאוד נסער, ואבא שלו שאל אותו מה קרה, והוא אמר שהיה זה ילד, שהוא רב איתו, הוא הרביץ לו, לא יודע מה, ואבא שלו שאל אותו מה עשית, אז הוא אמר אני קיללתי אותו. והוא אמר לו, לנו יש כוח מאוד גדול בפה, אצלנו בבית לא מקללים, רק מברכים. טוב, פעם העברתי איזה שיעור במכון מאיר, איזה מישהו מתנועת כהנא מארצות הברית ראה את הדבר הזה, והוציא איזה שיעור התנגדות לכל הדבר הזה, ושאיזה אחד שהוא מכנה את עצמו רב, הוא אומר שאסור לקלל את היטלר, הוא עשה חשבון שנאצר היה לו ברית עם היטלר, והיטלר, קיצור, הבנתם? לא משנה, זה סתם משעשע. אבל העיקרון הזה הוא באמת מה שאומר פה הנציב. טוב, מי שרוצה להוסיף, בשמחה רבה. אני לא ידעתי שאבא של ברוריה, אבל זה מסתדר מאוד עם סיפורים עליה. נכון. המקום הזה של ראיית הטוב. נכון, זה, למדנו את זה בהקשר של מה שברוריה אומרת לרבי מאיר, שלא יתפלל על השכנים שלו שימותו, אלא שיעשו תשובה. בדיוק בהקשר הזה למדנו את זה. וגם על שהבנים שלה מתו. ההסתכלות הזאת, כן. זה מתחבר. לגמרי, לגמרי. מסכים. אוקיי, מי מישהו רוצה להוסיף עד? טוב. לך עם האנשים ואפס את הדבר אשר אדבר אליך, אותו תדבר. וילך בלעם עם שרי בלק. אז אומר הנציב שכביכול אומר הקדוש ברוך הוא לבלעם, מצידי לא ייבצר, והבחירה החופשית לפניך, אפילו לילך עמהם ממש, ללך עמהם, הכוונה עם עצתם, עם מחשבתם, עם הרצון שלהם. אך תדע, אשר את הדבר אשר אדבר אליך, אותו תדבר. בזה לא תהיה לך בחירה. בעל כוחך תדבר כרצוני. והלך בלעם, כשעבר על מחנה ישראל, שוב נזדווגו יחד. צריך כלומר, יש פה איזו אמירה של הקדוש ברוך הוא לבלעם, יש לך בחירה חופשית בעולם ההתנהגות שלך, אין לך בחירה חופשית בעולם הדיבור שלך. כמו שאנחנו אומרים לפני 18, שם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. הכוח הדיבור הוא מעל החשבונות של הבחירה החופשית של בלעם, ולכן יכול ללכת איתם, יכול לרצות מה שהם רוצים, יכול לרצות לפגוע בעם ישראל, יש גבול למקום הזה. בסדר? מעניין שכביכול הוא הולך עמהם כל הדרך, אבל ברגע שהוא רואה את מחנה ישראל, שוב נזדווגו יחד. מי נזדווגו יחד? שוב כביכול המלאך השם, הרצון האלוקי, ובלעם מזדווגים יחד לברך את ישראל. וזה באמת מה שבלעם אומר לבלק, אשר ישים אלוהים בפי, אותו אדבר. כסבור היה שיהיה נדבר בשם אלוהים, כמראה אשר הוא רואה. והיה בכוח הדין על ישראל, על כן ניסה ללכת ולשמוע דבר אלוקים. אבל לא כן היה. אלא אף על פי דכתיב, ואיקר אלוקים מכל מקום, וישם השם דבר בפי בלעם. כלומר, שימו לב, מה מבין בלעם ומה באמת נכון, אומר הנציב. בלעם מבין שמה הכוונה, הדבר אשר אותו אדבר עליך אותו אדבר.
לפי מה שאני אחשוב על עם ישראל באותו זמן, זה מה שאתה תגיד. ולכן לבלעם יש איזו תקווה. הוא אומר, אני אלך. יכול להיות שהקדוש ברוך הוא יקפיד עליהם, תהיה מידת הדין עליהם, יהיה זה משהו רע, ואת הדבר הזה אני אוכל לדבר. זה הכיוון שבגללו יש לו תקווה ללכת. מה שהוא מפספס זה שזה לא נכון. כן, גם אם הקדוש ברוך הוא יגר על עם ישראל, זה לא יעבוד. אלא רק הדבר שהוא ישים בפיך אותו תדבר. כלומר, בלעם, אני אסביר רגע למה הנציב אומר את הדבר הזה. יש שאלה מתבקשת. אז למה אתה הולך? המשחק אבוד מראש. אתה יודע שהקדוש ברוך הוא יגיד לך להגיד דברים טובים על עם ישראל. אתה הולך, כסף לא תראה מזה, כבוד לא תקבל מזה. כן, כמו שבלק אומר, מנעך השם מכבוד, וכמו שהוא אומר, אם ייתן לי מלוא ביתו, כסף וזהב, כלומר, הכל אבוד, לא תקבל כלום. אז בשביל מה אתה הולך? תשובה, מבחינת בלעם, המערכת האלוקית היא איזושהי מערכת, כביכול אוטומטית כזאת, שעובדת כתגובת מראה לעם ישראל. יכול להיות שעם ישראל לא ימצא חן מן הקדוש ברוך הוא באותם רגעים, תהיה תגובה של כעס, הוא יתלבש, זה יהיה הדברים שישים בפיו ואותו ידבר. מה שהוא מפספס פה, זה שלקדוש ברוך הוא בשאלה, האם לקלל או לברך את ישראל, אין תנודתיות. תמיד יש פה מימד של ברכה, הוא בוודאי ישים ברכה על פיו של בלעם. בסדר? זאת נקודת ההחטאה שלו. אוקיי, מי שרוצה להוסיף בשמחה, כן, אמיר שואל, האם פה המקור לאמירת בדרך שאדם ללך בה מוליכים אותו, אז התשובה היא כן, זה המקור בגמרא, ככה כתוב שם. כן. כי הרי רש"י אומר שם שבלעם ידע לזהות מתי השם כועס, ובגלל זה השם לא כעס בכמה ימים האלה. כן. נשמע שפה מתכוון למשהו אחר. נכון. נכון, נשמע שפה מתכוון לומר, לא תהיה לך יכולת להתלבש גם אם יהיה כעס. זה נכון, מה שרש"י אומר זה מה שחז"ל אומרים, שבכל, במדרש רבה ועוד, שבכל אותם ימים לא היה כעס אלוקי, לפי הנציב זה אומר, לא תוכל להתלבש על הכעס האלוקי, גם אם הוא יהיה. זה לא, הבחירה החופשית שלך תקועה במקום הזה. אוקיי, ממשיכים או מישהו רוצה להוסיף? האמת שהמשפט הזה מראה כאילו, גם את זה שהוא רוצה ללכת, אבל המוליכים אותו זה מראה כמו, מרגיש כמו מוליכים אותו באף, כאילו, אני בסוף זה שמביא אותך, כי אני רוצה שאתה תברך. כן. אתה רוצה ללכת, תלך, אבל בסוף אני זה שמוליך אותך פה. כן, זה נכון, זה נכון. הנציב כאילו דייק, בדרך שבא ללך, בא מוליכים אותו, אתה יכול ללכת. אבל את פעולת התוצאה של ההליכה שלך, כמו שאתה אומר, זה כבר יוליכו אותך באף, זה כבר לא תלוי בך. יוליכו אותך בשפתיים. אוקיי, אנחנו ממשיכים. וירא משם קצה העם. והיה אפשר לכלות בעינו הרעה, לולא חמלת השם עלינו, דלא רתח, פה במפורש הוא אומר כמו דברי חז"ל, ולא יכלה עינו הרעה לשלוט בעת רצון הקדוש ברוך הוא עמנו. אכן בעבור זה נענש אותו רשע שלא שמר פקודתו. וזולת זה לא מצאו לו עוון אשר חטא במעשה, רק מה שביקש במחשבה לקלל. אלא חטאו היה על שלא נזהר להביט אל ישראל בעין רעה. עד שהיה הכרח להעביר הטבע באותן הימים. שכך הטביע מי שאמר והיה העולם התברך, לרתח כרגע כביכול, באותם הימים נשתנה הטבע. אז פה הנציב בוודאי חובר לשיטה של רש"י, ולא רק שהוא חובר אליה, אלא הוא אומר שהיא לב ליבו של החטא של בלעם. נסביר. כלומר, לכאורה, מה החטא של בלעם? מה הוא עשה? שורה תחתונה, בלעם עושה את הדברים הכי טובים בעולם. הוא הולך כי הקדוש ברוך הוא אמר לו שזה בסדר ללכת. הוא אומר רק ברכות על עם ישראל. מה אתה רוצה? מושלם, הלוואי שכל אחד היה היום ככה. פעם ככה זה נראה. אז מה החטא המעשי של בלעם? אומר הנציב, זה דבר מדהים, סתם לימוד בשבילנו, לחיים שלנו. החטא היחיד של בלעם זה שהוא לא נזהר
להביט על ישראל בעין רעה. מי שמסתכל על עם ישראל בעין רעה, הוא נאחז בבלעמיות הזאת, בדבר הזה. זה החטא. תוצאת החטא, השלכת החטא, זה מה שרש"י מזכיר. לעולם שלנו יש כללים, יש חוקים, ויש חוקים כביכול אלוקיים. ובהופעה האלוקית בעולם, כאשר יש סיבה לכעס, הקדוש ברוך הוא מגלה כעס, ולכן בכל יום הקדוש ברוך הוא זועם, כמו שחז"ל אומרים, יש רגע כזה, חווי כמעט רגע עד יעבור זעם, רגע שזה מופיע. אבל עינו הרעה של בלעם הכריחה את הקדוש ברוך הוא כביכול לשנות את טבע ההשגחה האלוקית ואין כעס. זאת פעולה הרסנית על העולם, זה מעניין ממש. בסדר? כאילו, מה החטא של בלעם שהוא הסתכל בעין רעה? מה ההשלכה של החטא? שכביכול הקדוש ברוך הוא לא יכול להסתכל בעין רעה אפילו רגע, וזה נצרך. נצרך שהקדוש ברוך הוא יביט על עם ישראל גם בעין של גיארה. אם הוא מביט עליהם רק בעין טובה, יש פה פגיעה בסדרי העולם. ועל זה משלם בלעם. אני לא יודע אם אני מצליח להעביר את גודל העניין פה, אבל כביכול חטאו של בלעם, בזה שהוא סטה לכיוון של עין רעה, זה שהוא לא אפשר למידת הדין של הקדוש ברוך הוא להופיע על עם ישראל. אנחנו זקוקים לזה. זה הפוך על הפוך ממה שאנחנו חושבים. אנחנו היינו אומרים שבלעם שדרג כביכול את ההופעה האלוקית על עם ישראל, כי הוא גרם שאפילו לא יהיה כעס באותו יום. לא. זה משהו אחר. הפוך. אני מצליח להעביר את גודל הרגע המפתיע הזה? אוקיי, מי שרוצה להוסיף בכבוד מוזמן. השאלה למה זה קריטי אבל שיהיה בטבוע בטבע לכעוס אפילו קצת, כאילו מה זה נותן לבריאה? כן, נשאל בעצם למה צריכים מידת דין, הרי מה זה הכעס, זה מידת הדין. למה צריכים מידת דין בעולם? אני חושב שהתשובה מופיעה למשל בעימות הזה שבין הקדוש ברוך הוא לאברהם בהיבט של סדום. אברהם אבינו הוא חסד גמור, הקדוש ברוך הוא רוצה להחריב את סדום, ויש קרב על הדבר הזה. מה היה קורה אם אברהם היה מנצח? כנראה שהיינו פה בהשחתה איומה ונוראה מוסרית. אותו דבר כנראה בהקשר של עם ישראל. זאת אומרת, אם אין מידת דין על עם ישראל, אז עם ישראל הוא משחית את דרכו בצורה מסוכנת מאוד. אני אפילו מוכן להסתכן ולומר, שלפי שיטת הנציב לא יהיה מפתיע להגיד, הרי אני אגיד רגע משפט קודם. אנחנו בדרך כלל רגילים לפירוש של חז"ל, שאומנם בלעם לא הצליח לקלל, אבל הייתה השפעה שלו על עם ישראל, ולכן עם ישראל זינה עם בנות מואב. כך מסתיימת הפרשה שלנו. לפי הנציב אפשר להגיד את זה בצורה יותר עמוקה. זה לא שאומנם הוא לא הצליח, אבל המחשבה שלו פעלה, אלא הוא לא הצליח לקלל את ישראל, אבל הוא הצליח לגרום למידת הדין שתסתלק באותם ימים. ברגע שמידת הדין מסתלקת באותם ימים, ממילא אין איזה צמצום גיארת כוחות כלפי עם ישראל, ממילא הכוח המתפרץ הזה של עריות, של חסד, של המקום הזה, פתאום עולה על גדותיו. תוצאה, חוטאים עם בנות מואב. אז זה כבר מאוד משמעותי. בסדר? רגע, אז בלעם בעצם גרם לאיזשהו שינוי טבע. שאתה אומר, היינו אומרים, אוקיי, אולי נמשיך לחטוא ולא להביא על ישראל בעין רע, כדי שהשם יביט עליהם בעין טובה, אבל אתה אומר שבעצם זה כאילו בא בהפוכה אחר כך? נכון. הבתה זה שבלעם הוא גאון בעין רעה, וכשהוא מזהה את העין אין הדין האלוקית בעולם, הוא מתלבש על זה בצורה מסוכנת, זה גרם לקדוש ברוך הוא שהוא מסלק את המבט הזה. הסילוק הזה יש לו מחירים שאנחנו משלמים. כמו אם אבא ואמא לעולם לא יגערו בילד, גם במקומות שצריך, ברור שיהיה לזה מחירים. הרב, אבל הזמן הזה של לקלל זה כאילו, זה רגע כל כך קצר, אי אפשר לסדר את זה שזה כאילו, הוא בן אדם, הוא מתי שהוא אוכל, מתי שהוא ישן, כאילו... זה נשמע שאפשר למצוא איזה פתרון טכני פשוט יותר, לא?
זאת הקונספציה. לחשוב שהאויבים שלנו ישנים מתישהו. זה קונספציה. אתה לא למדת מהקונספציה, אמיר, אני לא יודע איך להגיד לך את זה. מזל שאני לא אחד האלופים בצה"ל. אני חושב שכל עם ישראל ניצל. אוקיי. וגם שאלתי הרב בצ'אט, אבל אני אשאל כבר בעל פה. לכאורה האמירה הצדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים גם מכריחה שינוי מדרך הטבע, למה זה לא בבחינת חטא? כי הצדיק הנחת העבודה שהקדוש ברוך הוא רוצה את אותו גזירת צדיק. זה כמו, הרי אם נגיד את זה על משה רבנו, כלומר הקדוש ברוך הוא אמר למשה, ארף ממני ואשמידם. אז זה התוכנית האלוקית, עכשיו מה אתה מתערב? אבל כמו שחז"ל אמרו, כאדם האוחז לחברו בבגדו, כמו מישהו שאומר, תחזיק אותי, אם לא אני לא יודע מה אני עושה. אני מבין שגם אצל משה רבנו, גם אצל חוני המעגל, שזו דוגמה נוספת לזה, וגם במקומות אחרים, כוונה, הקדוש ברוך הוא שותל צדיקים, חלק מהתפקיד שלהם לעשות את התנועה הזאת. הרשע שעושה את התנועה ההפוכה, הוא עושה אותה לרעה. אבל עין טובה לעם ישראל זה מה שהקדוש ברוך הוא מבקש. במקרה קיצון, הצדיק גם פועל באופן רגעי על השינוי הזה, על התנועה הזאת. זה בסדר כי זה עומק הרצון האלוקי. כאילו, יש ביטוי כזה שהצדיקים יודעים לכוון את רצון בוראם. מה הרצון? מה עומק הרצון? נכון, כמו אנחנו יודעים שכשאנשים מדברים, אני חושב אחד השיעורים החשובים לגברים בזוגיות, זה אומרים תמיד שגבר צריך ללמוד לשמוע מה שאשתו אומרת, אבל זה קל, היא אמרה תעשה מה שאתה רוצה. בדיוק. אבל לא הכוונה לשמוע את המילים, אלא הכוונה ללכת לקונסרבטוריום וללמוד את המנגינה. מה המנגינה מאחורי המילים? אז הצדיק, הוא מבין את הרצון שמסתתר מאחורי הרצון, את העומק הרצון האלוקי. לכן הוא כביכול לא באמת משנה את התוכניות. אבל אצל הרשע זה בדיוק הפוך. כן, פועלת פעולה הפוכה. ככה נראה לי. טוב, אנחנו ממשיכים. לא הבנתי מה אמרת עוד פעם? אז מה בכלל היה הכוח של בלעם? או שכל הכוח שלו היה אחיזת עיניים? כאילו, הרי אמרנו שהוא מברך את מי שכבר מבורך. כן, אבל הוא מקלל את מי שלא מכולם. כאילו, הוא לא הצליח לתפוס את הרצון של השם, הוא אפילו לא הצליח להבין את לראות את המלאך והאתון ראתה. כן, אבל את מסתכלת על ימים רעים בקריירה המזהירה של בלעם. בסדר, את כאילו, את עושה לו עוול. האיש עם הצלחות מסחררות בעולם הקללות. שנים של הצלחה. בזירה הזאת הקדוש ברוך הוא לא נותן לו להצליח. וזה חריג. בסדר? אם לא תגידי, את פשוט, את יושבת שם בנוסח פולין בחושך מאוד גדול. אם את מגיבה, אני לא רואה. אז תגידי אם הדברים מתקבלים, לא מתקבלים. טוב, אז אנחנו באמת לא מכירים את ההצלחות שלו. כלומר, הגיוני שאם בלק כל כך רצה שהוא יקלל, אז הוא הכיר את ההצלחות שלו. הוא גם אומר את זה. הוא גם אומר את זה מפורש. ידעתי את אשר תאור יואר, את אשר תברך מבורך, אני יודע את זה. יש בראשי דוגמאות שהוא עזר שם לסיחון ו... כן, יש גם בחז"ל שהוא היה חלק מהעזרה הדרמטית לפרעה מול עם ישראל. יש האיש עם רזומה מאוד מכובד. אוקיי, ממשיכים. אינם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. לא כדרך כל אומה ולשון, כשהולכים בגולה ומתערבים עם המגלים אותם,
משיגים בזה אהבה וחשיבות כל אחד בעיניהם, יותר משהו נפרדים מהם. אבל לא כן עם ישראל כשהוא לבדד, ואינו מתערב עמהם, ישכון את הנקודה אחרי לבדד תעיפו, זה טעות. כשהוא לבדד ואינו מתערב עמהם, ישכון במנוחה ובכבוד. וראו כל עמי הארץ כשם השם נקרא עליו, ואין איש מתחרה עמו. לעומת זאת, ובגויים, כאשר הוא רוצה להיות מעורב עמם, לא התחשב, אינו נחשב בעינם להתחשב כלל לאדם. וכיוצא בזה לשון המשנה בשביעית, ואם מתחשב הוא, לפירוש שהוא נחשב, הוא מכובד. כדי להתאבס סנהדרין, אני אמרתי וישכון ישראל בטח בדד עין יעקב, עכשיו איכה ישבה בדד. פירוש, כרצוני היה שיהיו בדד, שלא יתערבו עם אומות העולם, אז יהיו בטח. עכשיו שתשוקתם היה להשתוות עם אומות העולם, נעשו בדד מהם, ואין אומה מחשבת אותם להתערב עמם. אני אעצור רגע, כי זה מתחיל להיות ארוך. הרב, האנטישמים כבר הפריחו את האמירה הזאת, הם בכל מצב הצליחו למצוא סיבות. כן, אז אתה מזכיר אנטישמים, ומה שהנציב עושה פה, זה תקצורון קטן של חיבור שלם שכתב הנציב, הזכרתי אותו פה פעם, שמופיע בסוף הפירוש שלו על שיר השירים. מי שיש לו את הסט של העמק דבר בבית, בסוף שיר השירים יש מאמר שנקרא שארית ישראל. המאמר הזה נפתח, מוגדר על ידי הנציב כמאמר על דבר האנטיסמיזם, יעני על דבר האנטישמיות. השיטה שלו, תפיסתו במאמר הזה, זה שכל דבר כשהוא יורד מעלה אחת, כל דבר בעולם החי, צומח, דומה, מדבר, ישראל, כשהוא יורד מעלה אחת למטה, הוא נעשה גרוע ממי שלמטה ממנו, ולכן הוא נאלץ כאילו לעשות שינוי בתנועה. נסביר מה הכוונה. יש דומם ויש צומח. צומח יותר מדומם. אבל אם הצומח מפסיק לצמוח, הוא לא נעשה דומם, הוא נעשה נובל. כלומר, הוא צומח במגמה הפוכה. לדומם אין נסיגה, לצומח שמפסיק לצמוח יש נסיגה. בסדר? צומח הפוך. אותו דבר חי לעומת צומח. צומח כאשר הוא נקטף, אז הוא נקטף. חי כאשר הוא מת, הוא מסריח. זאת אומרת, אתה לא יכול להגיד, טוב, הוא ירד מדרגה. לא, הוא ירד באופן קיצוני יותר, כי הוא גבוה יותר. אדם כאשר הוא משחית את דרכיו, אז הוא לא נעשה חיה. נכון, כל הזמן אחרי הטבח שחווינו, וגם בהקשר תמיד של השואה באותו הקשר, אז תזכירו לי בסוף, אולי אני אקריא לכם איזה שיר חדש בהקשר הזה. אז תמיד, תמיד היו, תמיד אומרים, איזה חיות הם, ואז מיד אומרים, לא, לא, הם לא חיות, חיות הם ככה וככה, אבל הם ככה וככה, נכון? אז זה מה שהנציב אומר, אדם שמשחית את דרכו הוא לא נהיה חיה, הוא נהיה גרוע מחיה, הוא נהיה אכזר מחיה, הוא נהיה הרבה יותר גרוע. ועם ישראל, כאשר הוא מאבד את זהותו המיוחדת, הוא לא יכול להיות אדם רגיל. זה לא יעבוד. זאת התזה של הנציב. לדבריו, חלק מהאנטישמיות נועדה בשביל הדבר הזה. אני מזכיר שהיטלר צמח באוסטריה ובגרמניה, במקומות שבהם היהודים היו בהתבוללות הכי גדולה, בניסיונות הכי גדולים להתערות, להתחתן, לאבד את הזהות המייחדת אותם. אז זאת שיטתו. הידרדרת למקום הזה, אתה תהיה פחות מגוי רגיל, והגויים הם יהיו הראשונים להזכיר לך את זה. כמובן, אמיר, צדקת במה שאתה אמרת, שהגויים לא בוררים, אבל בעיני הנציב זה הטריגר, בסדר? זה הטריגר למקום הזה. אז אומר פה הנציב, הנציב עושה פה מעשה חסידי, שהוא לא כדרכו של הנציב, הוא כאילו דורש את הפסוק, שלא כפשוטו, אחר כך הוא מנסה להוכיח שזה בעצם עומק הפשט של הפסוק. בסדר? מה שכתוב בדרך כלל, לא, מה שאנחנו מבינים בדרך כלל, הן עם לבדד ישכון, זהו עם
שהוא שוכן לבד, זהות מיוחדת, מראה מיוחד, ברית מילה וכולי, כן, הוא מיוחד, ובגויים לא התחשב, הוא לא יכול להיחשב חלק מאומות העולם, כמו שהכוזרים מסבירו, הוא לב באומות, הוא מנוע של כל המערכת הזאת, הוא לא חלק מהמערכת הרגילה. אבל מה אומר הנציב? הנציב אומר, לפי השיטה שהסברנו עכשיו, זאת הגבלה. אין עם לבדד ישכון, ובגויים לא התחשב. כיוון שהוא עם לבדד, ממילא הוא לא נחשב חלק מהגויים. זה המשך ישיר. שיטת הנציב, הן עם לבדד ישכון. אם אתה רוצה שהעם הזה ישכון, כלומר יזכה למנוחה, לשכינה, לכבוד, להצלחה, זה חייב להיות לבדד. אבל, ובגויים, אבל אם הוא ירצה להיות, להתערות בגויים, בתרבות הגויית, להתבולל, להיות חלק מהדבר הזה, לא יתחשב, לא יהיה לו ערך, לא יהיה לו חשיבות, לא יהיה לו כבוד. הוא חייב לשמור על הייחודיות שלו, והרבה אמת מכל הוויכוחים היום, התרבותיים, גם בעם ישראל, קשורים לדבר הזה. עד כמה אתה שומר על הייחוד, עד כמה אתה מתערה, זה ודאי חלק מאותו דיון. אחר כך הנציב, כיוון שהוא לא באמת חסיד, חסיד יכול לעצור פה, בסדר, אם זה היה שפת אמת, מבחינתו זה היה קלאסי, אפשר לעצור פה, אמרתי את שלי, אבל הנציב, הוא, בשיטה שלו, הוא לא כזה, לכן הוא רוצה להוכיח, שבאמת זאת כוונת הפסוק, לכן הוא מביא את הציטוטים, לא התחשב אינו נחשב, כלשון המשנה בשביעית, ואם התחשב הוא, פירוש הוא נחשב ומכובד. בסדר, ואותו דבר אחר כך. עכשיו שתשוקתם הייתה להשתוות עם אומות העולם, נעשו בדד מהם, ואין אומה מחשבת אותם להתערב עמם. ובפסחים, בזר עמים קרבות יחפצו, מי גרם להם לישראל שהתפזרו בין אומות העולם, קריבות שהיו חפצים בהם. בסדר, קרבות מתכתב עם קריבות, על פי המדרש של חז"ל. למה היה קרב? כי התקרבנו מדי. זה סכנה. הנציב עצמו, באותו מאמר על האנטישמיות, אומר, אנחנו ואומות העולם זה כמו אש ומים. אש ומים יכולים ביחד להביא ברכה גדולה. ככה אנחנו מבשלים לשבת, ככה אנחנו זה אש ומים. אבל צריך תמיד איזה סיר שיבדיל ביניהם, איזה כלי. אם האש והמים מתערבבים, בלגן גדול. ואנחנו גם יודעים את זה אפילו בבישול בצורה הכי פשוטה. אם שמת אש וזרקת ישר מים פלאץ', הכל אף, כן, שמן, זרקת מים תוך שמן כזה, נורא מסוכן, לכן צריך איזה הבחנה. ובשמות רבה איתה, שישראל בגלות מצרים מנעו מן המילה, אמרו נהיה כמצרים, אמרו יאללה בוא נתערה במרחב, בוא נהיה כמו כולם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הפך ליבם לשנוא עמו, עמו. כלומר, לפי מדרש רבה, מה גרם לאנטישמיות במצרים, לשנאת פרעה את עם ישראל? הפרת ברית מילה. שם זה התחיל. ובשמות רבה, כי הניסיון להתערות. פירוש שהם חשבו אשר מאחר שהם בגלות ראוי שלא להיות נבדל מהם, נעשה להפך. שמצרים בדלו עצמה מישראל. הסיבה לזה הוא מפני שלעם השם יש צורה מיוחדת גבוהה משארי אנשים. כבר בארנו לעיל דמי שצורתו גבוהה, הוא מאבד ומשחית צורתו, נעשה גרוע מאשר תחתיו ומתבזה עליו. זה תמצית כל המאמר של האנטישמיות. ואם כן, זה אות אשר מראש צורים הוא. משום מה חילון הקל נפסד צורת האדם, כי בטבע כל אדם לשמור בכל עוז עיקר הצורה אשר לזה הוא נוצר. משום אחי, מי שמהלך מכל מקום נגד תכלית צורתו, לא יתחשב לבן אדם כלל, והרי הוא כקוף בצורת אדם. כלומר, יהודי שמאבד את זהותו היהודית, את המדרגה הגבוהה הזאת, הוא כמו אדם ש... כן, כאילו הוא יורד למדרגת כביכול קוף בצורת אדם. הוא לא באותו מקום. פעם למדנו את זה בהקשר של שמשון הגיבור, אם אתם זוכרים, שרואים שאחרי שדלילה קוראת לאיש שיגזור לו את השערות,
היא אמרה, שמשון אמר לה, אם תעשי לי את זה, וסר ממני כוחי, וחליתי והייתי ככל האדם. אני כבר לא אהיה נזיר, אני אהיה אדם רגיל. אבל רואים שמה שברגע שמורידים מחלפות ראשו, כתוב שתש כוחו. חז"ל מתארים איך דלילה מתחילה לענות אותו, כתוב, ותחי לענותו. לא הפלישתים באו לתפוס אותו, היא מענה אותו. עכשיו חז"ל מתארים, היא צובט אותו, היא מעקמת לו את הגוף, היא כאילו מתחילה להכאיב לו, והוא לא מצליח להתמודד איתה. עכשיו סתם אדם רגיל, שאישה, שכל אדם, ודאי שאישה עכשיו מנסה להיאבק איתו, מן הסתם, בדרך כלל יש לו כוח לנצח אותה, או לפחות להתמודד מולה. הוא לא מצליח, כי הוא לא נהיה בן אדם, הוא נהיה מתחת לאדם, אין לו את היכולות, אין לו את הכוחות. אוקיי, ממשיכים. מי שרוצה להוסיף משהו, אם לא, אנחנו ממשיכים הלאה בכתוב. שתיקה מביכה הסתררה בלימודנו הבוקר. אז בואו נמשיך. מי מנה עפר יעקב מספר רובע ישראל? חוזר לראש רוחב ההר, שאף על פי שעיקרו חזק כצורים, קודם דיבר על מראש צורים הראינו, על השפיציות. עכשיו מי מנה עפר יעקב, שאף על פי שעיקרו חזק כצורים מכל מקום, ודאי סביבותיו אפרוריות שהם רכים, כך אף על פי שכלל עם השם, המון עם השם חזק באמונתם, מכל מקום ודאי יש כמה קלי הדעת ונפרדים מעיקר ישראל. אבל בכל זאת, מי מנה עפר יקר של יעקב שראוי וחשוב הוא להימנות? אבל מי יכול למנות? והיינו משום שאפילו ריקנים מלאים מצוות כרימון. והיינו בצדקה וגמילות חסדים, נקראים סתם מצוות כדמוכח בלשון המקרא. והעמדנו עלינו מצוות. כבר ראה יצחק אבינו ריח בוגדי ישראל, בזה הפרט לאפלי. אז אני מזכיר שמה שעושה בלעם זה להסתכל על עם ישראל ולחפש את נקודות התורפה. והקדוש ברוך הוא מכניס לו דיבורים הפוכים. אז איך זה עובד? בהתחלה הוא ראה ראש צורים, את השפיצים. חז"ל אומרים, מראש צורים הראינו, מגבעות, זה האבות והאימהות, טוב, זה הוא הבין שאי אפשר עליהם. אחר כך הוא מסתכל על האפר, האפר זה השוליים, ההמון, אלה שסביבות ההר, שלא באמת מחוברים למצוות, שלא כזה, ולכאורה זאת הזדמנות טובה לקלל. אבל מה הוא מגלה שם? הוא מגלה שמי מנה אפר יעקב? אי אפשר בכלל להבין את זה, אפילו ריקנים מלאים מצוות כרימון, יש דווקא בהמון הזה איזה שפע של טוב. אני רוצה לאור, וכן, והוא אומר, סתם מצוות זה צדקה וגמילות חסדים. אני רוצה להעיר פה לפי הנציב משהו שאני כל הזמן מתקן אנשים שאומרים את זה. נכון, אנחנו בדרך כלל, איך אנחנו מגדירים? דתיים, שומרי מצוות, חילונים לא שומרי מצוות, נכון? ככה אנשים בדרך כלל אומרים. ואם אתה רואה את הנציב, הנציב הוא לא חושב ככה, כן? חז"ל אמרו שאפילו ריקנים מלאים מצוות כרימון, לא זכויות, מצוות כרימון, אומר לנו הנציב, היינו צדקה וגמילות חסדים. כלומר, בסדר, אני פשוט אומר את זה בדיוק, מישהו שבוע שעבר אמר לי, אחד הילדים שלנו הוא כבר לא שומר מצוות. אמרתי לו, ואיפה הוא עכשיו? הוא אמר לי, הוא בעזה. אמרתי לו, אה, קטע? כי להיות בעזה נראה לי וחד מצווה, הדבר הזה. אמר לי, כן, כן, לא, הוא בלי כיפה ובלי זה. בסדר, אז בקיצור, לעשות צדקה וגמילות חסדים. המון אנשים שלא מוגדרים דתיים, מלאים מצוות, מלאים צדקה וגמילות חסדים. ההבחנה הדתית שלנו היא כאילו מוחקת את הדבר הזה כמצוות, זו טעות גדולה, בסדר? זאת ההגדרה, את זה בלעם רואה, זאת נקודה בעלת משמעות מאוד מאוד גדולה. אוקיי, אני אמשיך כי אני עוד מעט צריך לעצור. תמות נפשי מות ישרים.
כיוון שהגיע למידה זו של חסד הנפלא ביעקב ובישראל, הצטער על עצמו, הלוואי שיגיע בסוף ימיו למות מות ישרים. משמעות מעלה ישר הוא הנהגה ישרה בהליכות עולם בין אדם לחברו. כמה שכתבתי בספר דברים בהאזינו על הפסוק צדיק וישר הוא, בגמרא על הפסוק ועשית הישר והטוב. ולא מצא בלעם לב להתפלל שימות לא צדיקים וחסידים, שזהו עניין הנוגע בתורה ומצוות השם השייך רק לישראל ולא לאומות העולם. אבל על זה התפלל שיהיה כי יעקב שנפלא במידת ישרים, שהרבה הרי מרבים חסד גם לאומות העולם, ומפרנסים אני עובדי כוכבים עם עניי ישראל. וידוע כמה נצטערו נביאי ישראל בשעה שראו חורבן אומות העולם. ולא כן עשה בלעם שביקש לעקור את ישראל, ואינה מידה ישרה אפילו למי ששונא אותם. על זה התפלל על עצמו שיגיע במותו מות ישרים. חז"ל במסכת עבודה זרה פירשו מות ישרים אברהם יצחק ויעקב, כבר ביארנו בפתיחתא דספר בראשית שהולך על כולה, זו די כהן שם, כן, כלומר זה דווקא על יעקב, ותהיה אחריתי כמו תכלית מעשה יהיה להם אחרית טוב לדורות, כמו אחרי מעשה ישראל שיש להם זיכרון לדורות. אז אומר הנציב, מה ההשתוקקות של בלעם? הוא אומר להיות חסיד, להיות צדיק, שזה שייך לעולם של מצוות של בן אדם למקום, פעולה אלוקית של עם ישראל, זה אני לא יכול. אבל אני רוצה להיות ישר. אני רוצה להגיע למקום שיש לי ישרות של חסד, של אני, כמו שעם ישראל, עושים חסד גם לאומות העולם. אני רואה שאני לא כזה. אני רואה שהאינסטינקט שלי היה לעשות רע, לפגוע בעם ישראל. הלוואי שאני אזכה לעשות חסדים כמו עם ישראל, לעשות את הבן אדם לחברו כמוהם, זה מה שאני רוצה, אבל זה אדם שבעצם כאילו עומד מול עצמו ואומר, אני לא מסוגל להשתנות, הלוואי שהייתי יכול להשתנות. בסוף דבריו אומר הנציב, אני גם מבין שלמעשיהם יש תכלית לדורות. כלומר, יש פה משהו עם השלכה עולמית. לעומת מה שאני בר חלוף, אני הערה בהיסטוריה. אני לא נצח, בסדר, לא המקום הזה. למה את הישרות הוא מבקש במוות? את זה עוד לא הבנתי. כלומר, שאני אזכה עד מותי לעשות את השינוי הזה, להצליח לשנות. כרגע אני לא שם, כרגע אני עושה רע לעם ישראל. אני רוצה להגיע, כמו שכתוב, טוב יום המוות מיום היוולדו. מה טוב במוות? לא שהמוות הוא הטוב. אלא הכוונה שאני רוצה להגיע למצב שהיום שבו אני אמות יהיה יום שהוא טוב מיום היוולדי, שהתקדמתי. פה הוא אומר, אני רוצה למות כאדם ישר. הייתי רוצה שבלוויה שלי יגידו שאני ישר, שאני צדיק, שאני למדתי מעם ישראל את הנקודה הזאת, זה מה שאומר בלעם, בסדר, לפי הנציב. ואולי זה מקום שהוא מבין שגם למדרגה של הישרות, הוא כאילו מבין אולי שהוא לא יצליח לחיות ככה? יכול להיות, שאומר, לחיות חיים שלמים כאלה אני לא יכול, אולי בקצה, כן, יכול להיות. אבל לפי הנציב הכוונה, הייתי רוצה להגיע למקום הזה, לזכות למקום הזה. אוקיי. אני ממשיך, לא הביט אבן ביעקב ולא ראה מעל בישראל, השם אלוקיו עמו. כתב בצ'אט מה? סליחה? לא חשוב, לא משנה. מה קורה? מה אני מפספס? תגידו. זרקתי איזה הערה קטנה בצ'אט, שזה מזכיר לי יהודים שחיים בחול כל החיים, אבל שהם מתים הם פתאום רוצים להיקבר בארץ. כן, אבל השאלה איך אומרים את זה, אתה יודע, לא כל כך טוב שבילאים לנו יהודים. לכן כתבתי ולא אמרתי. אוקיי. אני אומר אפשר לדון את זה לזכות. שבאמת בקצה מתברר מה יקר להם, מה חשוב להם. זה בקצה מתגלה. לא הביט אבן ביעקב ולא ראה מעל בישראל, השם אלוקיו עמו ותרועת מלך בו. האבן שישנו ביעקב אינו בעצם מושרש בלב יעקב. כמשמעות לשון הבטא, מה שכתבתי לעיל פרשת חוקת, והביט אל הנחש, שהוא הסתכלות בתוך ופנים הדבר. זהו דיבר הכתוב, דבר הכתוב, הקדוש ברוך הוא לא הביט שהאבן מושרש בלב יעקב.
אלא כמו שאדם רוצה לעשות אוון על ידי רוח שטות, שהיא טבע, התאווה וכדומה. זה פחות או יותר ההבדל, נגיד, בין מישהו שעשה, נגיד, מישהו שהרביץ למישהו, לבין מישהו אלים. מישהו שהרביץ, זו פעולה מעשית. יכול להיות שלאיזה רגע הוא נכנע לאיזה כוח אחר. חבל, אבל זה לא הוא. אדם אלים זה אדם שזו דרכו, זאת שיטתו. אדם אמר על מישהו לשון הרע, חבל, לא טוב, זה לא רעיון טוב, אבל הוא לא בא לשון הרע. בא לשון הרע זה הסיפור שלו בחיים. אומר בלעם, כשהקדוש ברוך הוא מסתכל על עם ישראל, כשהוא מביט בהם מבטה עמוקה, הוא לא רואה שם אבן. הרשע הוא חיצוני. הרשע לא מבטא מי אנחנו באמת. זה המשל, הרב בלייכר, שהיה ראש ישיבת שווה חברון, אהב להגיד משלים על חתולים. אז הוא תמיד אמר בהקשר הזה, שחתול נכנס לפח זבל, ואדם נכנס לפח זבל. חתול נכנס לפח זבל, הוא יוצא, יכול לצאת נקי כשלג, נכון? יש חתולים לבנים, יוצאים מהפח, נשארים לבנים, הכל נקי, אתה לא מבין איך זה, אבל ככה, לא יודע, לא ברור. אדם נכנס לפח זבל, יוצא כולו מג'ויף. אבל החתול הנקי הוא חתול, והאדם המלוכלך הוא אדם. כלומר, הלכלוך הוא חיצוני בהיבט הזה, הוא לא מגדיר. גם הניקיון הוא חיצוני, הוא לא מגדיר. ברוח זו אומר פה הנציב על עם ישראל. ואחי את המדרש רבה על הפסוק, אם ייתן איש ביתו באהבה, בעוז יבוזו לו, אחות לנו קטנה. ומשום אחי אהבת השם עזה לישראל, אף על פי שהם החוטאים כאומות העולם, משום כי הם כקטנים, פירושי הטבע מחטיאם ולא הדעת. האם אני מזדהה אידיאולוגית עם הרוע שעשיתי? האם אני, לא, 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 זה לא, אני לא שם. שם אלוקיו עמו. על יעקב אמר שאף על פי שהוא חותם מכל מקום, השם אלוקיו עמו אינו כופר בעיקר, אלא אינו יכול להתגבר באותה שעה לתאווה והרצון. בסדר, הבחנה בין מהות, חטא אידיאולוגי, חטא שכולך שם, לבין חטא תאוותני. כמובן, אני אחסוך שאלות, ומה קורה אם אדם מישראל חוטא חטא אידיאולוגי? אז הנציב יאמר, שהחטא האידיאולוגי הוא אידיאולוגי חיצוני. כן, יש לו מקום יותר עמוק מהמקום שממנו בא החטא האידיאולוגי, ששם לא הביט אבן, שם יש מקום נקי. טוב, אני הפעם צריך לעצור, יש לנו עוד נסיעה לדרום עכשיו, אז שתהיה שבת שלום, ותודה רבה על הזכות ללמוד ביחד. ברוכים תהיו, שנתעורר במוצאי שבת, בעזרת השם, לבשורות טובות. אמן. אמן.